פסח כשר ושמח לכולם. הגיע לנו שלג באפריל, עכשיו בפסח של השנה הזו. הגיע לנו פשוט שלג ברמות שבחורף לא היה החורף הזה, או שכן היה, אבל בהרים. זה לא יאומן. האוטו שלי כאן איפשהו, זה אחד מהם. סתם, אני יודע איזה. זה זה. אבל זהו, צריך לנקות הכל. נפל עץ,